אחרי ההצלחה של וואן פלוס עם שני המכשירים שלה, וואן פלוס 1 ווואן פלוס 2, היבואנית C-Data מביאה לישראל את מכשיר הוואן פלוס X. תביא רגע את המכשיר, מה לקחת לי אותו? וואן פלוס X. פתיח ונתחיל. אלן, כאן שם מזרחי מ-GSM ישראל. אנחנו עומדים לבצע את פתיחת הקופסה הראשונה בישראל ולמעשה אחת הראשונות בעולם של מכשיר ה-One Plus X. המכשיר, חלקו העליון. בהתחלה יש פה מעין מארז. הכוח הקדמי חולץ סים, כפי שאתם רואים. מאחור הפותחן, בפנים יש לנו כיסוי, מתנה, שכל קונה, כל רוכש מקבל, והקופסה. מדריך למשתמש, די פשוט ומוכר לכולנו, והמטען וכבל סינכרון וטעינה. בניגוד ל-One Plus 2, כאן יש לנו מחבר רגיל, מיקרו-USB, ולא USB-C. זהו המכשיר, בוא נוריד אותו מגינים. מכשיר ה-One Plus X מגיע בשתי תצורות. התצורה שאני מחזיק בידיי, תצורת ה-Onyx, המגיעה עם מסגרת מתכתית וגב מזכוכית. קיימת תצורה נוספת, המגיעה עם גב קרמי ועמידה בפני שריטות. אותו גב קרמי מיוצר בחום גבוה ונותן בעצם מעטפת עמידה וחזקה. מבחינת עיצוב, המכשיר מגיע בקווים נקיים למדי, המסך בגודל 5 אינצ'ים, רזולוציה Full HD, המסך מגיע ללא כפתורים פיזיים, בשונה ממכשירים אחרים של One Plus. השוליים של המכשיר מגיעים בצורה כמורה, נותן תחושה נקייה ונעימה לעין. מסגרת המכשיר המתכתית מכילה כפתור כיבוי והדלקה, כפתורי ווליום, מגירת סים קארד וכרטיס SD. ניתן להכניס כאן או שני כרטיסי סים, או כרטיס סים אחד וכרטיס SD נוסף. בצד הזה ניתן לראות את המיקרופון העליון ואת שקע האוזניות. כאן יש את כפתור בורר הפרופילים, בורר המצבים, בעצם המאפשר למשתמש לבחור בין 3 מצבים. מצב אחד של התראות מלאות, מצב שני מבטל את ההתראות לחלוטין, ומצב שלישי נותן אפשרות התאמה אישית שנוכל לבחור אילו התראות חשובות לנו ואילו פחות. ובצד האחרון יש לנו פה רמקול, מיקרופון ואת מחבר הטעינה. אם נציץ מעט לקרביים של המכשיר, נוכל למצוא כאן מעבד סנאפדרגון 801 מרובע ליבות של חברת קוואלקום, זיכרון הרם במכשיר 3 ג'יגה בייט, הסוללה 2525 מיליאמפר שעה, לא ניתנת לפירוק הפעם. המצלמות במכשיר, מצלמת הסלפי, המצלמה הקדמית, 8 מגה פיקסל, המצלמה האחורית, 13 מגה פיקסלים, עם נורית פלאש. את הכל עוטפת מערכת הפעלה אנדרואיד לוליפופ 5.11. כפי ששמתם לב, לא מדובר בחזית הטכנולוגיה מבחינת מפרט, אך בואו לא נשכח שמדובר במכשיר דרג ביניים, שעתיד להימחר בישראל בפחות מ-1,800 שקלים. זוהי כמובן הייתה פתיחת קופסה ראשונית, בהמשך אנחנו נביא לכם סקירה מקיפה יותר. אני הייתי שי מזרחי, מאתר GSM ישראל, מקווה שנהנתם, נתראה בהמשך.